Hello, my friend. Oh, hey, Aviv. How are you? Good? Yes. Welcome to Madrid. So you're coming here, some friends, some people? Yeah, bring Israeli guys. We're going to do the podcast here today. Make yourselves at home. Do whatever you want, but just one thing. What is it? Don't touch the trophy. Okay, I will tell them. Hola. Opa, Aviv. מה קורה? זה מדהים. שמע, מצאתי לכם מקום לעשות פודקאסט היום, מה? קבל את זה, אבל. יש גביע, יש תוצאות, תכף נעשה כאן את הפודקאסט בפנים. זה מאוד חשוב, כן? לא לגעת בגביע, כן? אפשר להסתכל, אפשר לעשות תמונות, הם יכולים לעשות סטי, אפשר, אבל... לא לגעת, לא. גם בעיניים. 17,000 יורו, לא נוגעים בה. יאללה, בוא נתחיל. ואין לנו הרבה שעות לזה, צריך דיוויד לכתוב בתגובות. מה, נו? מה, שירותים, בן אדם? נו, אתה... טוב, תחזור זריז, שתמשיך לעדיפויות. ואז יש בחירת MVP, בבחירת MVP, סבור שאני פתאום להצטרך. רגע, הגל של הילדה, משהו, אני... סורי. יש שביתה. שביתה, נו, מה אני עושה? בגן? כן. וואו. אוקיי, אותו טוב בביטחון, כל מה שאתם הולכים לראות קורה בשיתוף איסטה ספורט, אז תודה על זה, ועוד הרבה דברים כאלה הולכים לקרות בהמשך, אז שמנו לינק למטה בתיאור של הפרק, לינק לאתר שלהם. תודה איסטה ספורט! הבלוג הזה הולך להיות בלוג מאוד בעייתי, כי אורי אוזן יימצא בפריים בהרבה חלקים ממנו. אורי, הוא לא יודע לצלם, גם לא יודע להצטלם. הוא לא יודע מתי לדבר, מתי לא לדבר. אני יודע שמוכן כך. לכן, הנה, אתה רואה, אחרי הצופים צריכים לדעת להכיל בבלוג הזה. אתם יודעים שראיתי את יונתן קוניה? אתה מבין? אתם מבינים? אתם שם בבית, אתם בטלפון, ביוטיוב, בטלוויזיה, במחשב, אתם מבינים מה קורה? נחתנו בשדה התעופה במדריד, ואחרי לילה לבן המשכנו מיד לברנבאו, האצטדיון של הלבנים, נו, בשיפוצים. הפרזנט הזה. תשיג אותי. Tomorrow, city. Can you bring Luigi? Is Luigi here? No Luigi. מילים חשובות בספרדית, אתה מוכן? פן. פן. לחם. לחם, ידעתי. וחטריאנו. וחטריאנו, שחקן ארמני טוב. צמחוני מעצבן. אוקיי. ואל פודיו. אל פודיו זה הפודיום. אל הקטל, על הקטל, אולה קטל. למה כל חנות טכנולוגיה באירופה יש לה אייפל? תראה, זה מאוד מחשב, זה אייפל. Why is the Eiffel Tower there? מה זה עוזר למחירה? אייפל. אפשר לנהל דיון על זה, בסדר, בהזדמנות, אבל... שוער נבחרת ארגנטינה ב-1990. אסור לנו להיות שם, כן? אנחנו פשוט ישראלים ונדחפנו. כל שניהם דרך אגב קשרים, שניהם קשרים. שנה שעברה הם זכו באליפות, באו לחגוג, ארבעה ימים אחר כך ניצחו סיטי. הפעם זכו בגביע, אמרו לא נחגוג. ויש לנו שלושה ימים לסיטי. אורי, רוצה להסביר לנו קצת על מה קורה פה מסביב? מה יש פה? מה, אני מדריך תיירים? לא מצליח. ניסיון ראשון, לחץ חברתי. ממרוביליה של כדורגל, חולצות, דברים כאלה, פותחים פה את המסעדות. אז 20 דקות הליכה בקיצור כשאני סוחב את הערכה. זה מה שקורה. איך עושה נאור ציון? MVP
MVP, העלינו את סבא, רומרטו, ניר, אתה את גנדלמן. בואו נפנה, אם אתם רוצים גם להגיד, נעלה את זה לסושל וזה כל זה, אם אתם רוצים להגיד מי ה-MVP שלכם. טוב, מה אתה אומר למשחק? תרגש. משחק גדול, דן. משחק גדול, נראה לי מלא גולים. מלא גולים. ביג מיסטייק. טוב, תשכנע את אורי לבוא לאמן את הפועל כבר. אורי, רוצים שתאמן את הפועל. טוב, הוא רוצה. תזמינו אותי, אני אבוא. רק להפועל, רק לנתניה או להפועל. רק לנתניה. אורי לא בא עכשיו משהו. 2-2. אביב? מסתיים, אנוכי. 1-4. 2-1 ריאל. 7-7. 3-1. שני חברים, אחד אוהד סיטי, אחד אוהד מדריד. אתה הכי אוהב אצלכם. באמת, אוקיי, הלוואי שאתה תהיה שלב הלילה ואתה תהיה אופיר, אין לי בדיחה. נרגש? בטח, כן? נו, מה יהיה? 3-1 ריאל. מי השחקן שאתה הכי מפחד ממנו בסיטי חוץ מאלן? לחכות לרמזור אדום, זה כאילו צריך לרגע שאף אחד לא יראו. Hello Fabrizio. Hey guys, how are you? Big game tonight, huh? Very big game. Very big. We have here the people of the podium. What is your prediction for tonight? I mean, Haaland the machine. Mahrez, Vinicius Jr. Diplomatic, huh? Yeah. Haaland, I think, was scoring the second. Yeah? Yeah. This Hedrick. Is my feeling. I think Hedrick in the second leg. It's comfortable on that yet. Let's see. Yeah. Tonight it will be a draw. Thank you. Ciao, here we go. Wow. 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 באתם למי שאביב עכשיו ראיתם בבלוג, קוראים קייל ווקר, והוא ההוסט של הסושל מדיה של סיטי. זה משחק מטורף, אני לא חושב שאנשים מבינים האווירה שיש פה. אני לא זוכר אווירה כזאת. צלם רגע איפה אנחנו פה, בוא כנס, כנס.
הפודיום. תעשו לייק. ותעשו לייק. ופעמון. ודש לכהנה. על המדריד. על המדריד. לא משנה, תהי. לא נורא. יאללה, סיטי. לא! תודה לאל, היו לי הרבה רגעים מרגשים בחיי, אבל שום דבר לא הכין אותי לרגע שבו אני סוף סוף אתייחד עם הברזנט. זה פשוט מדהים שאתה גדל ורואה את העלים שלך רחוק בטלוויזיה, אבל פתאום דן, הגיע הזמן והזכות, תודה לאיסטה ספורט, שולחים אותי לפה ואני יכול ממש לגעת בכוכב והעלים שלי מקרוב. מדהים. אין על ברזי. מה זה, מידה גדולה קצת? לא, כאילו זה נראה לי יתאים לי, לא? אם אתה לא אוהב אתה תשאיר אותה פה. אוקיי, שלום. שם. אז הסתיים המסע למדריד אופמן, ואנחנו מסיימים אותו בציבלס. טיבלס, מה קורה פה? פה ריאל חוגגים, אליפויות, גביעי אירופה. אולי גם השנה. הישגים אולי גם השנה. אולי גם השנה. אנחנו אז רוצים לסכם. היה כיף, היה אדיר. תודה לכולם שצפיתם, שהייתם, תודה לאיסטה ספורט ולחבר'ה שבאו בחבילה הזאת, ויהיו עוד מלא דברים כאלה בעתיד. היה כיף אופן. ולאוזן, ולאביב. ולכולם, ולדיוויד, ולדן, ולכל מי שהיה איתנו. איסטה לביסטה בייבי, סתיו, זה גרוע, תראה פה, תראה את הבניין. אתה יודע איך אומרים פה? הלאה, מדריד. יאללה, ביי, אנחנו הולכים.